לפני שאנחנו מראים את הטבלה על מלחמת יום כיפור, אז כדאי לראות מה באמת כתוב, אחד מהרבה מקומות בעצם שמאירים שמעולם לא חווה הסיבור מחדל כפי שקרה במלחמת יום הכיפורים. לא מחדל מדיני, לא צבאי, לא מדיני. וכפי שמביאה לה בספרות הרבה מאוד נכתב על זה, כידוע לכולנו, על מחדל יום הכיפורים נכתבו תלי-תלים של מאמרים, ספרים, ב-40 השנים שחלפו, מ-1973, זה תם של המדל אצלנו, בזמתם של לוחמים שהשתתפו במלחמה, הרבה ספרים, כל זאת מחקרים שואבים מידע חדש של מלחמה, וכפי שמופיע במקומות, ללא ספק, הרבה מחדלים היו, וידוע כבר גם שאפילו אז ראש הממשלה, גולדה מאיר, אומרים שהייתה ממש במצב שבור ביותר, אפילו שלום שום חסרה להתאבד עד כדי כך. ויכול להיות מה הטבלה מגלה לנו, ומה אנחנו צריכים ללמוד מזה. אם כן, מה שאנחנו רואים פה בטבלה הזאת, רואים פה את ההופעה, את הפגישה הטובה ביותר של מלחמת יום הכיפורים, והשנה כמובן אפילו התאריך. אם כן, מה אנחנו רואים פה? רואים פה פגישה טובה של יום מלחמת, רואים פה את המילה מלחמת, מלחמת יום הכיפורים, מלמעלה למטה, מלחמת יום הכיפורים, והתאריך השנה תשל"ד, מעניין מלמעלה בתורה, והיום שזה היה יוד תשרי, יום הכיפורים, עשור לחודש, השביעי, ולצערנו מחדל גדול היה, כבר שידוע, אין מצד זה שלא חשבו שמצרים, שהופסה במלחמת ששת הימים, תוכל לבצע את מה שביצע. מודיעין לא התייחס להרבה דברים. בכל זאת, זה לא סבי הרבה, הרבה מחדלים היו שם, והביאו לצערנו להריגה של 2,300 ישראלים. בכל זאת, חשוב מאוד כמובן ללמוד. זה הלקח, ודרך אגב מעניין שמופיע פה האשמה שגולדה מאיר ידוע שמאוד השפיע עליה העניין הזה. בכל זאת, מה שמעניין גם פה בטבלה, שרואים פה שאותו זמן היה ממשל שקשור לשמאל, המערך כמובן מפאי בעבר ומפ"ם, כן המערך, כן זה המערך שלסענו גם אז, לסענו היו פגיעות קשות בדת ישראל, ערב רב, לצערנו שגם פה רואים את התופעה הקשה הזאת לצערנו. בכל זאת, כפי שמענו, מה שמעניין ביותר זה שרואים פה פגישה טובה של יום כיפור, מלחמת יום כיפור, השנה, התאריך, ממש תאריך י' תשרי שמופיע פה, והמחדל הזה שהיה במצרים, הממשל שהיה אז, והחשוב ביותר כמובן ללמוד 40 שנה אחרי, כפי שחז"ל אומרים, זה תקופה שמבינים דברים, כפי שמשה רבינו אמר לעם ישראל, 40 שנה אחרי כל הקרות את ישראל, צריכים לדעת ולהבין. וכן גם כדאי וחשוב מאוד להבין ולדעת ש... ביסודו של דבר, מה שחסר היה, מידות, כן, מידות, ענווה, לא גאווה לכוחי עוצם בידי, שלא ספק אלא חלק גדול בכישלון, ומידות רעות, קנאה, שנאה, מחלוקת. בכל זאת, ללא ספק, זה היסוד של התיקון העיקרי של התשובה, כפי שכתוב בספרים. ולפני יום כיפור, כדאי מאוד לתקן את המידות האלה, ואז נזכה לגאולה שלמה עם ביאת משיח במהרה בימינו, אמן.